נמצאים עכשיו במטה האונרה, במרכז העיר עזה. מפה האונרה מנהלים את כל העבודה היומיומית שלהם. נמצאים פה עכשיו גדוד 52, יחד עם כוח של שייטת 13. אפשר למצוא פה חגורות נפץ, רימונים, נשקים, ועוד שלל גדול של אמל"ח ומטענים שנמצאים פה בתוך המשרדים של אונרה, שנותנים חסות לארגון הטרור חמאס ביום יום וגם במלחמה, והחמאס משתמש באפשרות הזאת שאונרה נותנים להם כדי לתקוף את כוחותינו, כדי לתקוף מכאן את אזרחי ישראל.